מאוד שמח מאוד לפגוש אתכם. אז ניכנס נראה את הפנינה. רגע. זה בדיוק מה שדיברנו, כן? כן, בטח. אני רואה שזו דלת מאוד רחבה לדירה. שנייה רגע, אתה בטוח אולי מפתח אחר? לא, זה המפתח הזה. זה למנוע פריצות. אוי יופי. בסדר? שיח לא... בבקשה, זאת הדירה שבאנו. זה מה פנינת נדל"ן או לא פנינת נדל"ן? אני שואל אתכם. באחריות, אני אומר לכם, זאת הדירה הכי טובה היום בשוק. זאת הדירה הכי טובה היום בשוק. ומה... תראו, ישבנו פה קצת טריות. הדירה מגיעה מאירועי... אני לא רוצה לקום. לא רוצה לקום. כן, זה מגיע... תראה, אני לא יודע מה סגרתם עם הדיירים הקודמים שהיו פה. אני לא יודע. אבל בינתיים זה פה. ואני אומר, אם לא סגרתם כלום, אז זה פה זה שלכם. הבנתי. אתה מבין? תעזור לי רגע. אתה רואה, אני לא רוצה לקום. אני לא רוצה, אני יכול ואני לא רוצה. זה דיירים. זה טיעון של עשרות מיליון. שנייה. בואו, לא צריך, לא נורא. לא, חבל לי על הטיעון. חבל לי על הטיעון. אתה מזמין צייר. מזמין צייר עשרות אלפי דולרים ופתאום נופל לך סקה ושורף, עושה, והכל נגמר. זה פטנט שהמצאנו פה. בנחלים, הקורי עכביש זה פטנט רשום על שמנו. זה חוות גידול. זה לא קורה, זה חוות גידול. זה גם מהדיירים הקודמים. במקום הסגול הזה, זה שורף את היתושים, עכביש. עכביש. תראה, אני אביא לך אחד. לא, זה לא מסוכן. תשאיר לך, זה בסדר. לא, תיגר. לא, אני קצת אלרגי לדברים. זה משי. זה משי, זה לא סוג ב'. יפה. והדירה הזאת היא חדשה או שהיא משופצת? תראה, אני מקץ אותי. מסי. זה מסי טהור. זה לא... תראי כבר כמה יתוסים נתפסו פה. אין, את הולכת פתלת חסם עדיין. זה פשוט. טוב, תגיד, ומה יש במושב? חוגים לילדים, גני שעשועים, מה... מה אין? רגע, אבל קודם כל, תראי, לפני שאני מדברת לך על חוגים והכל, זה בטיחות. בטיחות זה א' ב', נכון? אני לא יודע מה אתם מתכננים בחדר הזה לעשות, אבל אנחנו בכל חדר דאגנו שתהיה יציאת חירום. זה בסיס, אתה רוצה לי? שרפה, אני רוצה לברוח! אימא'לה! מה קורה? אני יוצא החוצה. וזה הגינה. וזה מוביל אותי לגינה. ארגז חול, פה בחוץ. שאלה שלווה, בבקשה. עכשיו אמרת 4 כיווני אוויר, אני רואה 1. אבל גדול, כן, גדול. תראי, את מתחילה אותי בשאלות שלך. זה אחד גדול שהוא בעצם 2. ואז אני מראה לך, יש לך פה עוד 2 חלונות. שם יש חלונות. ודלת, אנחנו כבר ב5. ורב, יש במושב? טוב שאני מזכירה לי את המצב שלך. אם יש איזשהו קנה מידה, אם טוב פה או לא טוב פה, ואם הילדים של הרב גרים פה. אתה איתי? אתה חושב איתי? אתה מבין מה אני אומר? ואם הילדים של הרב גרים פה, אז טוב. אני רוצה שתבוא רגע. תראה. אני לא מדבר איתך פה, חרטה ברטה. יושב. הוא לא רוצה לקום. זה טוב? נראה קצת מלוכלך הספה. לא, אחי. זה מעוצר. היום מתבלבלים בין מעוצר למלוכלך. אבל זה מעוצר. וזה מקום לכוס. זה מקום לכוס, לעטים, לסמארטפון. יש לך פה חורים לכל דבר שזז. זה לא... מרגיש לך קצת שקוע? כן. אורתופדי. זה אורתופדי! אתם רגילים ללא אורתופדי, זה אורתופדי. זאת הפנינה. במחיר, שוב, בדיחה, אתה מבין? 7.5 לכזה דבר, זה משהו שאתה לא מוצא, לא תמצא. לא תמצא. מה זה הרעש הזה? זה רעש, את יודעת, זה מרכז המושב. זה פה מפרץ, זה כאן שעשועים, זה בית כנסת, אולי זה תפילה. אני לא יודע להגיד לך. אבל זה תופים. זה ילדים, ילדים וחיים. אם אין ילדים אין חיים, זה חיות, זה חיות, זה עושה לי. תראו, מה שאני עושה במצבים כאלה, זה את התנוך אני מכניס לאוזניים, זהו. אני לא שומע כלום עכשיו. מה? אני לא שומע. הוא מתקשר אליך. הוא הולך להתקשר בפייסבוק. מדבר, פשוט תנוך לאוזניים, לא שומע כלום. זה אחד מכלי הבריאה.